קוראים לי מרק פרידמן, אני מחברת קונספט לרוקחות, אני משנה למנכ״ל ואני סמנכ״ל לוגיסטיקה ואני מתעסק גם במשאבי אנוש. אני לפני כעשור עשיתי סדנה אצל אלעד אדר בנושא של כוח אדם. מאז יש לי 70 עובדים כבר, אני רק לוקח עובדים, לא מפתח, חוץ מבודדים שלא עושים את העבודה כמו שצריך. אבל סך הכל עובדים מאוד מרוצים בחברה. הם לא רוצים לעזור, הם לא רוצים ללכת, הם באים מרחוק. שלושה מנצרת, אחד מעכו, אחד מאשקלון, פשוט מדהים. חבר'ה, סדנת כוח אדם, חובה לכל עסק.